ריכוז המסתננים בדרום העיר נתפס כמחדל ממשלתי או אולי גזרת גורל. אבל כבר בתחילת דרכם מגלים הפעילים שיש תוכנית סדורה במטרה להגן על שאר שכונות העיר. גם אני לא הדיקטטור הגדול וגם אני לא הקוסם, ויש דברים שאני יודע לעשות, אבל אם אני עושה, אני לא עושה את זה מטוב, כי אני אעפיל את מה מפה לשם. מה ההבדל? שפה אצלנו מרוכז המון מהשם. הודיע חשים יבואו 2,000 ישראלים למקום הזה, זה העובדים הזרים, כל הדברים יעברו למקום אחר. נכון. אז המקום אחר, כן, על אותם הדברים. נכון. המדיניות הזאת לא נעצרת בעירייה. ראש העיר היה זהיר בדבריו, אבל במשטרה לא הסתירו דבר. יש לכם ללחוץ לעירייה? בקושי רב. יש לנו שיתוף פעולה איתם מלא. אני יכול להגיד לכם שהם פחות מכוונים לשכונת נווה שאנן, כי הם אומרים, הם כבר מרוכזים פה, עד שלא יהיה לנו פתרון מדיני, אנחנו לא רוצים שהם יתפזרו. תפנו לחולדאי, זה המדיניות הרשמית של עיריית תל אביב. זה לפחות מה שנאמר לנו. אגב, אני אשמח אם לא תצטטו אותי, אבל אם תצטטו אותי אני אעמוד מאחורי כל מילה. אוקיי? לא, כי המדיניות הזאת הביאה לחורבן של השכונה. המדיניות הרשמית היא שזה המצב כרגע, ואנחנו לא רוצים להחריב שכונות נוספות, ולכן אם הריכוז פה אני מעדיף לא להתמודד איתה.